הם מחוללים חבורת ג'יפחיון ילד הטבע החוויה הכביר הטלים נהנים גם ה-X ויובר, מי שאמרו על ה-X וגם ה-X ויובר. אלא בזמן, שיש לנו 4 על 4 כאילו. שמנו 4 על 4. אני עושה לעשות שם חמודים. אינו מתאמץ. עכשיו הוא מתאמץ. כאילו מדבקים בעלייה רק שיהיו את המרגן רגע אחרי כבר עוד 50 דקות, אין אבץ יאיר אחרינו מדבק שלא יהיה אבק, אין מעלות יאללה טוב, תגידו קצת, תחנות, אה? זה דקות, תדעו מה זה קטע יחידי שאין לי קצת רק מגיעים קצת עולים, קצת עמודים לא תגידו שאני מגיעים את זה היה נחמד, היה נעים, תודה רבה.